שלום, בסרטון הזה אתם תלמדו איך להעביר את הווינדוס 7 מאנגלית לעברית. אז העברה מתבצעת באמצעות תוכנה ויסטליזטור שהיא נמצאת בקופי. כמו שאתם רואים כאן בתוך תיקיית פיקסיט יש את תיקיית עברית ווינדוס 7, תוכנה, יש כאן את הוויסטליזטור. אתם פשוט מורידים ודאבל קליק מתחילים להריץ אותה. בנוסף בקופי יש לכם את כל חוויות השפה של העברית שתצטרכו. יש של 64 ביט ו-32 ביט, סרוויס פק אחד ובלי סרוויס פק. אם אתם לא יודעים איזה סרוויס פק הווינדוס שלכם, פשוט התחל, קומפיוטר, לחצן ימני, מאפיינים, פרופרטיז, ושם אתם תראו את זה. אני הורדתי והתקנתי אותה כבר, אז היא כאן כמו שאתם רואים. ולכם לא יופיע שתי שפות, אנגלית ועברית, לכם יופיע רק אנגלית. פשוט פה זה מחשב שכבר התקינו בעברית. אז מה שאתם עושים זה עושים add languages, ובתוך התיקייה ששמרתם את החבילת שפה, אתם מחפשים אותה, לוחצים עליה, open, ואחרי כמה דקות, בדרך כלל 10 או 15, זה יתקין. כאן זה כבר, כמו שאמרתי, מותקן, אז הכל סבבה. אחרי שזה יתקין, אתם פשוט בוחרים אותה, עושים change language, והוא יגיד לכם, אתם צריכים לעשות logo for restart, אחרי שתצאו מהתוכנה. וזהו, תהנו לכם. ביי ביי.